כן. כנהוג כל שנה הולכים לשמח משפחת לוי שהם גרים עכשיו ברובע היהודי, אנא להירשם. כמה צריך לתת מתנות לאביונים? דיברנו על זה, זה לא כתוב באף מקום, כי כל דיני עניים זה לפי הזמן והמקום. אז מה אתה מציע? אז יש אמרו שיוכל לקנות לעצמו ארוחה מינימלית, כלומר פיתה פלאפל, שיש שם פיתה, פלאפל, ירקות. כמה זה עולה פיתה פלאפל? תלוי במקומות, 17 שקל, 15 שקל, 10 שקלים, תלוי במקומות, נגיד 15 שקל. זה פחות מזה, אין לזה ערך. 15 שקל, ארוחה מזערית, 20 שקל, 18 שקל. האם יש חובה להשתכר בפורים? אם לא, אז מה חובת השתייה המינימלית? האם יש עניין לשתות דווקא יין ולא משקאות אחרים? משקאות אחרים, רש"י במסכת מגילה כתוב, חי אבינה שבסומי בפוריה, אומר רש"י ביין. לכן לפי שיטת רש"י, צריך דווקא יין. עכשיו, האם יש חובה להשתכר בפורים? קודם כל, גם אם יש חובה להשתכר, זה בתנאי שכשהוא שיקור, הוא לא עושה דברים אסורים. אם לא, זה סוג של מצווה הבאה בעבירה. והביאור הלכה מביא, ושם המאירי, וחיי אדם. הקדוש ברוך הוא לא ציווה על שמחה של הוללות, אלא על שמחה של הודעה על השם, על הנס הגדול שהוא עשה לנו. ולכן, מי שיודע בעצמו, שאם הוא ישתכר, הוא יעשה עבירות, כלומר, ישכח ברכת המזון, לא יתפלל מנחה כמו שצריך, לא יתפלל ערבית כמו שצריך, יגיד שטויות, ינדנד לאנשים, ידבק כעלוקה וכן הלאה וכן הלאה. לא עליו נאמרה המצווה הזאת, הוא אנוס. כמו שכתוב בספר אמונה והשגחה בשם הגר"א, שמי שיש מצווה גדולה להוכיח את השני, אבל מי שלא יודע להוכיח, וכשהוא מוכיח הוא מעליב, אז הוא פטור מן המצווה. אדם חייב להניח תפילין, אבל אם יש לו גבס, הוא פטור. אז האדם הזה יש לו גבס על, לא יודע, על הדיבור, הוא לא יודע לדבר בדינות. ואדם הזה יש לו גבס על האישיות, הוא לא יודע להשתכר ולהישאר כמו שצריך. ולכן, שלא ישתכר. נוסף לך, יש הרבה שיטות בראשונים, גם בשולחן ערוך. הרי מה הוא אומר? הרמב״ם אומר, ישתה וילך לישון. לא, ישתה עד שירדם. ואז כשהוא נרדם, הוא לא יודע בין ברוך המן, אנחנו יודעים. הרי מה הוא אומר פחות? ישתה וילך לישון. לא שהוא נרדם מתוך השתייה. הוא שותה, הולך לישון, אז הוא לא יודע, בין ארונות ועודיים. יש גם חקירה, האם עד לא ידע, זה שיעור לחיוב ושיעור לפטור.
מה זה שיעור חיוב? אני חייב להגיע לשיעור הזה. אני שותה, מגיע עד לא ידע, גמרנו. עכשיו אני יושב לי בשקט, לומד תורה כל היום. זה נקרא שיעור לחיוב. אני חייב להגיע לזה. הגעתי, גמרנו. מה זה שיעור לפטור? אני לא חייב להגיע לזה. אני חייב לשתות. אם אני מגיע לזה, אני מפסיק. ירד, ממשיך לשתות. ככה שפת אמת, ככה גם הרב קוק, שהיה שותה כל היום, מחזיק כוסית, ושותה כל היום. טיפה, נחשה, טיפה, טיפה. זהו. כל היום, לבסומה. לפעמים היה מוצץ סוכריות יין. אז כל היום הוא שותה יין. וכל היום. זה שיעור לפטור. הקיצור, אמנם כתוב שמי ששותה יין, כל השנה זה אסור, אסור להיות שיקור כל השנה, כי שכרות גורמת, ובפורים אדם הוא מוגן, ובגלל עיצומו של יום, ככה כותב הרב קוק, הבעיה היא שהמוח של האדם והמנגנונים, הם לא תמיד למדו את הרב קוק. הם לא יודעים שככה צריך להיות. וזה לא יוצא ככה. ואפשר להקריש את המוחש. לכן, הדין הפשוט הוא ישתה יותר מהרגלו. כמה אתה שותה כל יום? אני? שום דבר. אז תשתה רבע כוס. מה אתה שותה? כל יום חצי כוס. אז תשתה שני כוס שלם. אני שותה יין לקידוש מלוא לוגמיו. אז תשתה שתי מלוא לוגמיו. תעשה יותר מהרגלו. אבל לא שטויות והבלים שאין לזה שום קשר עם שמחת פורים. אם אדם אוהב להשתולל, תן להשתולל פעם בשנה. זה שיפול שלי. של הרם בישיבה תיכונית, תן לו להשתולל פעם בשנה, ניתן לך שקט כל השנה. בסדר, בסדר. לא לעשות מזה עניינים. אבל, בעיקר הדין, מה שאמרנו, שישתה קצת יותר מהרגלו. במה דברים אמורים? ביום. בלילה אין. אין דין סעודה בלילה. כל הדין של סעודה זה ביום. בלילה כתוב, זה מקצת. כלומר, במקום לאכול לחם עם מלח, לחם עם ריבה. בסדר. יוסיף איזה חצי דג. יוסף חצה דג ומצה מרגלין. זה משהו קטן בלילה. אז למה עושים פה מסיבה ליל פורים בשמונה וחצי? בפורת יוסף, זה דין אחר, זה דין הבריחיות. מתי אתה רוצה להביא את הבריחיות? ביום, אי אפשר, זה בלילה. אדם חייב לכבד את אשתו, מצווה מדורייתא לפחות. אז כדי לשמח את אשתו, עושים פה מסיבה בלילה. אבל אם לא, אין דין כזה לעשות מסיבה בלילה, חבל על הזמן, עדיף ללמוד תורה. מי שהוא לא, זה גם הם יהיו להם הבריחיות. אז הוא צריך ללמוד מראש איך להתנהג עם הבריחית, אחרת היא לא תרצה להתרתן, היא בודקת. וזה הקיצור, מי שהוא בבידוד, מה, הוא יכול ללכת לבית הכנסת, לשמוע קריאת מגילה? בוודאי שלא. האם הוא יכול ללכת לבית הכנסת לשמוע פרשת זכור? בוודאי שלא. פרשת זכור זה לזכור מה שיעשה לך עמלק, ולא להיות בעצמך עמלק. זה הוא מחמיר. למה לעשות לזכור בעצמו עמלק? תעשה טובה, אל תהיה עמלק. ואל תלך, ואל תדביק אנשים אחרים. בסדר.
אז מה הוא יעשה עם קריאת המגילה? הוא יקרא לבד. מותר לקרוא לבד ממגילה כשרה, בלי טעמי המקרא. אבל לא לטעות בניקוד. לפעמים גם בהדגשה, בבוקר היא באה, או בבוקר היא באה. באה, הכוונה עבר, היא באה. היא באה, היא באה עכשיו. אז לפעמים צריך לשים לב. אז אפשר עם מישהו, חבר, שמתקן לו את הטעויות, וגם צריך להיזהר על סוף פסוק, וכן הלאה. אז זה מותר לקרוא מגילה בלי טעמים. הטעמים הם לא לעיכוב הכוחות. אבל שלא ילך לבית הכנסת. ושומרים, האם אפשר לשמוע בשידור חי? באופן פשוט לא. כי שידור, ככה כמעט כל הפוסקים. כי צריך לשמוע כל אדם. ואתה לא שומע כל אדם. הכל האדם הופך לכל אלקטרוני, ואלקטרוני לכל אדם. אז זה לא כל אדם. תשובה של הרב שלמה זמן, הוא ירבך, אף על פי שהחזוניש אמר שהוא לא בטוח, אבל החזוניש לא פסק את זה להלכה, אלא מתוך להלכה ולא למעשה, אלא סברה כזאת. גם הרב משה פיינשטיין היה סברה כזאת, אבל כמעט כל הפוסקים אומרים, וגם הרב צבי שר פרנק ידע סברה, הלכה למעשה, לא יוצאים ידי חובה. לא במגילה, ולא בבית הכנסת, ביום חול כמובן, בית הכנסת, אבל בי שפעם הייתי בבית הכנסת הגדול בטהרן, והיה שם רמקול בשבת, מופעל על בטריות מודלקות לפני שבת, על פי היתר של רבי יוסף, אמרו לי זה פיקוח נפש. כי אחרת אין לקהילה איפה להיפגש. רק נפגשים בשבת בית כנסת. אז לכן יש בזה היתר. טוב, ראיתי שם יהודים יחף וחלק עם נעליים. אמרתי, טוב, מה, אני אניח עם נעליים. ניגש אליי אחד בלי נעליים. הוא אומר לי, זה עבודה, עבירה גדולה. שאתה עם נעליים. ויש לו עט בכיס בשבת. בסדר, בסדר, שיהיה בריא. הקיצור, האם יוצאים ידי חובה? עכשיו, אם יש 10, 9 אנשים ששומעים את השליח ציבור, זה נקרא תפילה בציבור, ואחרים יכולים לענות אמן. כשאלה עונים אמן, הם עונים אמן. או כששומעים שליח ציבור, כמו בבית הכנסת של אלכסנדריה של מצרים, שהיו כפלי מ-60 ריבו, והגבאי היה מניף דגל. אבל זה לא שאדם יצא ידי חובה, אלא יכול לענות אמן, וזה נקרא אמן יתומה. אז אם יש 10, 9 אנשים שומעים, זה נקרא תפילה בציבור, וגם אחרים יכולים לענות אמן. אבל הם לא יוצאים ידי חובת קדיש, קדושה, חזרת השץ וכו'. אגב, אותו דבר חתונה. אומרים, עם רמקול, צריך, זה לא טוב, כי צריך לשמוע אותו ישירות. אלא אם כן, שוב, 9 אנשים קרובים שומעים. אני מוריד את הרמקול תמיד, ככה, שישמעו ישירות. אז זה לא טוב. זה לא כל אדם, זה כל הקוף. זה סוגיה במסכת שבת, ראש השנה. תוקע בשופר, בתוך הבור. למה הוא תוקע בתוך הבור? רדיפות, יהודי מסתתר בתוך הבור, תוקע בשופר. ואדם מחוץ לבור שומע, תלוי, האם הוא שומע את הקול, או שהוא שומע את ההברה, כלומר, ההד. אם שומע את ההד, אז הוא לא שומע את הקול. עד כדי כך, אף על פי שההד זה ממש הקול. זה אותם תנודות באוויר שנתקלות בקיר וחוזרות אל האדם.
אז זה בכלל פלא, אבל זה כתוב בגמרא. בספר הלכות קטנות, הרב משה חגיז, הוא אומר, זה בגלל שהקול הראשוני ניתק. כלומר, זה לא הקול הישיר של הבן אדם. זה דבר אחר. הוא נשבר על ידי הזה. זה לא רצף. אז קל וחומר, החשמל, שזה בכלל לא רצף. הקול הופך לתנודות חשמליות, והחשמל, אחר כך, ממברנה, אגב, זה גם לא בטוח שזה מיידי, כי אם זה דרך לוויין, לוקח 2-3 שניות, עד שזה מגיע ללוויין, עד שזה חוזר אלינו. ואם זה לא תוך כדי דיבור, תוך כדי דיבור שלום עליך רבי, כלומר 3 שניות, יכול להיות יותר מ3 שניות. אז זה בכלל לא נקרא, שזה, אתה לא יכול לענות אמן. אמן, ולא לצאת ידי חובה. אדם מדבר איתי בטלפון, באמצע הוא צמא, מה שהכל מדברו, אמן. זה, רואים כשמדברים בטלפון, שלא עוברות 3 שניות. שמיד, עונה. אבל לוויין יכול להיות יותר מ3 שניות. אז גם אי אפשר לענות אמן. איך יודעים? לא יודע איך יודעים. על כל פנים, בלית ברירה, הוא לא יודע לקרוא, אין לו מגילה, הוא במבודד, בסדר, שישמע ברדיו וכולו, בלי לברך, כמובן, הם מברכים, בשלטת חג, בלית ברירה, זה טוב, יותר טוב מכלום, כמובן, אם לא, הוא אנוס, מה הוא יכול לעשות? אסור לו לצאת מן הבית, בגלל שהוא בבידוד. מי שבבידוד יוצא מן הבית, האם להודיע למשטרה? ודאי להודיע למשטרה, לא יודע אם המשטרה תעשה משהו. אבל מעיקר הדין, אסור להודיע. הוא מזיק לאחרים, הוא מסכן אחרים, האדם הזה. כן. יש עוד שאלות על פורים? תראה, יש לזה מקור להתבשם, אבל אם אדם הוא שיקור ועושה שטויות, אז זה לא בסדר. עיין וביור הלכה. אלא... לא, אני לא יודע אם בכל הישיבות הגבוהות עושים את זה. מי אמר? חובה ודאי שאין. הלוואי היו מקיימים כל שולחן ערוך, כמו חייב, הנה, שבסוי, פתאום, לא, הוא לא מקל, הולך לפי כל שיטות, כל המחמירים, וכל וזאת. אם אתה רוצה להחמיר, תחמיר. דברים אחרים. לא דווקא את הדבר הזה. יש עניין להתחייב גם בפורים לברזל? לעשות פורים יומיים. לא. יש אפילו פוסקים אומרים, אין דבר כזה פורים יומיים. מה זה פורים יומיים? או-או, עיין בספר פסקי תשובות. אפשר לומר, תלמד הלכות בין כרך ובין עיר בספר פסקי תשובות, ורק אחר כך תשתה יין. למה? כי יש כל כך הרבה שם שלא תספיק לשתות יין. אבל, אז יש אומרים, אין דבר כזה יומיים. או-או. יש אומרים כן יומיים, אבל לא צריך להכניס את עצמו, להחמיר יומיים. לא, תלוי במחלה. יש מחלה מדבקת, יש מחלה לא מדבקת, יש מחלה מסוכנת, מחלה לא מסוכנת. סיכון זעיר, לא שמים לב. אחרת נשב בבית כל היום ונרעד. כמבואר במסילת ישרים פרק ט'. שצריך להיזהר מסכנה, אבל לא צריך להיזהר מדבר שיכול להיות שיהיה, שיזדמן שיהיה. אחרת לא נעשה כלום. אז יש הבחנה, סיכון נמור, סיכון גבוה. מי קובע? הרופאים קובעים, נקודה.
אנחנו לא רופאים. אז אם הם אומרים, תישאר בבית, תישאר בבית. אבל פי שגם שפעת זה מסוכן. אבל לא, לא עד כדי כך מסוכן, כמו קורונה. אדם יכול, יש לו שבת, שם ממחתה על העוף, לא מתעטש, מתעטש בתוך הממחתה, אבל הקורונה זה לא קשור מתעטש, לא מתעטש. הוא נושם, זה עובר דרך האוויר. הוא נושם, הוא נוגע, הוא נוגע בידית, נוגע פה, וכו' וכו', נוגע בסידור, נוגע ב... זה. לכן, לא כל דבר צריך להיות בבידוד. תלוי מה. יכול להיות שכן, לפעמים מחלות. שב בבית, תשאל רופא. עוד פעם הוא בבית? אבל אתה אומר שיהיה בבידוד בחדר אחד ובאותו בית בדירה אחרת? לא, באותו דירה, באותו דירה מישהו אחד. אתה שואל האם אפשר להיכנס לבית של מישהו שהוא בבידוד אם לא נכנסים לאותו חדר? לקרוא לו את המגילה, מחדר לחדר. אפשר, בתנאי שהוא לא, יש מרחק והוא לא נכנס, וזה החדר ולא נוגע ולא זה. עקרונית אפשר. לעשות לו חסד. אפשר הדבר הזה. האם לתת יד? לא לתת יד. בשביל מה לתת יד? איפה כתוב לתת יד? לפי רוב השיטות, זה מנהג שבא מהגויים. לתת יד. לא מדבר על קניין. קניין זה משהו אחר. אבל מישהו אומר שלום. לא יודעים למה. יש אומרים זה חוקות הגויים, יש עבודה זרה וזה. יש אומרים שזה, אני פוגש חבר, הוא שונא, אבל הוא עושה איתי שלום, אז נותן יד. למה? כי הוא מתקרב, הוא ישלוף חרב. אז הם מתקרבים, הוא תופס את היד. יש אומרים, לא, הוא לא ישלוף. יש לו פה סכין בשרוול. הוא מתקרב, זה שרוול. אז ליתר ביטחון תופסים את היד. ככה יש אומרים. זה לא... אין מקור ברור למה נותנים יד. אז הוא הרבה לתת יד. אבל הרבה אם מישהו מדליק, כאילו מדליק מהאוויר, אז לא נשאר אם הוא לתת יד. לא. אנחנו מדברים בבית הכנסת, ואנשים שבודקים שהם לא בבידוד. אנשים רגילים. אבל אולי, בסדר, אבל אנחנו צריכים להמשיך לחיות. כי זה סיכון זהיר, אבל לתת יד זה מדביק יותר. אבל אין צורך לתת יד בשביל לתת יד. יש חובה לנשק את המזוזה, אין חובה לנשק את המזוזה. יש מנהג לשים את היד על המזוזה. אבל אין חובה לנשק מזוזה. אז אל תנשק מזוזה. לא יקרה שום דבר על מזוזה. יש פוסקים שטוענים שיש חובה לקיים מה שכתוב בתוך המזוזה. טוב, זה כבר חומרה יתרה, מה, זה לא, ואהבת את השם אלוקיך, לא, יותר קל לנשק. אין חובה בשביל מה להיכנס לזה. איזה מנהג? לא יודע אם זה מנהג. מנהג צריך אישור של החכמים שיש מנהג כזה. אז צריך אישור. רמב״ם, הלכות ממרים, הסנהדרין, מאשר את המנהגים. זה מנהג טוב, זה מנהג רע, זה מה שאתה רוצה. אז צריך אישור. אם לא, מה, כל מה שאנשים עושים, שזורקים כסף בחורים על יד הכותל, זה מנהג? חבל על הכסף, מה זה מנהג? לא יודעים. הדודה שלי,
כשהכשירה את הבשר, הדליקה נרות. אז הסבא שלי אמר לה, למה את עושה את זה? מנהג. אמא שלי, סבתא שלי, הדליקה. הוא אמר, איפה הכשרתם את הבשר? במטבח. היה חלון במטבח? לא. זהו, נגמר. הדליקו נרות, כי לא היה אור. היה רב, הגיע לבית כנסת, אנשים שנכנסו לבית כנסת, נכנסו ככה. אמר, מה זה? מנהג. ממתי מנהג? מה מנהג? מה מנהג? חקר. עשו תיקונים, הייתה קורה על הדלת. כמה שנים, אז נכנסו ככה. בגלל זה, אז זה נהפך למנהג, אז צריך לבדוק כל דבר, איך זה נוצר. ואחד סיפר, הוא הלך לטייל בספרד, שזה אסור. לא בגלל שזה ספרד, בגלל שזה חוץ לארץ. אז הכומר הראה לו את הכנסייה, וכשהוא נכנס, הוא אומר, מחשמו. מה אמרת? מחשמו. אתה יודע מה אמרת? לא. אמרת יימח שמו. כן, יימח שמו. מה זה צריך להיות? מנהג לומר יימח שמו. כלומר, הוא מצאצא אנוסים. אז אחד מהאנוסים היה כומר, ונכנס לכנסייה, היה אומר יימח שמו. אבל זה נמשך בדורות. המנהג הזה, או, זה דין, ודאי, זה אין ספק. וזה לומר יימח שמו. זה הכומר היה על סב התעלפות, הוא לא ידע מה הוא יימח שמו. טוב, המנהג צריך לבדוק. גם מנהגים להקל, אומר המשתילת ישרים. כל מנהג צריך בדיקה. אם זה מנהג שמקל והוא בסדר, זה בסדר גמור, אבל תבדוק. טוב.